הקשר הזה ביניהם, סליחה על המילים הלא נעימות, שווה לנייר טואלט שאתה יודע מה אפשר לעשות איתו. כאשר שני שותפים נכנסים לעסק בצורה עיוורת לסיכונים שהם לוקחים על עצמם, כאשר הם לא פותרים שום בעיה, הוא לא שווה כלום הקשר הזה, כי בסופו של יום, כאשר יגיע יום פקודה, ותהיה מחלוקת, והמחלוקת לא תהיה מינורית, היא לא תהיה שגרתית, היא לא תהיה משהו שהוא פתיר, הכל יתפוצץ, וזה יכאב. ריבית דריבית, עם רואה חשבון יניב כהן. אין רגע יפה יותר בעולם העסקים מהאופוריה של שותפות חדשה. הכל נראה ורוד ותמים, חלום משותף שמרגיש חסין מכל פגע. אבל המבחן האמיתי הוא לא ההתחלה, אלא המפגש עם המציאות. כי כשהעסק נכשל, משחק האשמות ההדדי מפרק את הכל מבפנים. וכשהוא מצליח, האגו, הפערים בנטל והכסף מייצרים את הסדקים. ללא הכנה זה נגמר במלחמת התשה ממושכת בבתי משפט ונזק כלכלי עצום. והמלכודת הגדולה מכולן מסתתרת דווקא במה שנראה הכי הוגן, חלוקת 50-50. סימטריה מושלמת על הנייר שבמחלוקת הראשונה הופכת למבוי סתום משפטי שמשתק את החברה. בעולם החוזים יש כלל ברזל אחד שמפריד בין קריסה מהדהדת להצלחה בטוחה. הסכם שותפות טוב לא נועד לימים שהכל הולך חלק, אלא ליום שבו מתחילה הסערה. העורך שלי היום לא רק פועל לפי המנטרה הזו, הוא הופך אותה לסימן ההיכר המקצועי שלו. הוא לא מחכה למשבר כדי לכבות שריפות. הוא האדריכל שבונה את היסודות הנכונים, הוא מעגן את חזון השותפים כדי לייצר שקט תעשייתי ויציבות לאורך זמן. והוא איתנו היום בפרק של ריבית דריבית. עורך הדין יובל ברכה, מומחה למשפט מסחרי והסכמי מייסדים. שלום יובל. בוקר טוב יניב. כיף לארח אותך בפודקאסט. כיף להתארח אצלך. אז מה? תודה שהזמנת אותי. כדאי שותף או לא כדאי שותף? כדאי שותף, לא כדאי שותף. טוב, תשמע, נלך למקורות קדמוניים. חז"ל לימדו אותנו שקדרא דבישותפי לא חמימא ולא קרירא. קדרה של שותפים, לא חמה ולא קרה. אחד מעלה את הלהבה, השני מוריד אותה, השני שוכח, השלישי. אז מאוד מורכב, מאוד מורכב. לא פשוט לעשות את זה. ידועה גם האמרה שאם שותפות זה היה עסק טוב, הקדוש ברוך הוא היה לוקח שותף איתו. ובכל זאת לפעמים אתה לא יכול בלי, כן? בין אם בגלל מקורות מימון, שאתה צריך כמובן להכניס בהון ולא רק כמימון זר, בין אם בגלל מומחיות שאתה מבקש להשלים את עצמך, אם אתה טוב בתחום ספציפי, בשדה שבו אתה עובד, אתה רוצה עוד התמחות, עוד איזושהי עזרה, עוד מישהו שיישא בנטל, עוד מישהו שיקח איתך חלק בסיכון, אז צריך שותפים. אם התחלת עם עוד חז"ל, אז יש גם או חברותא או מיתותא, זאת אומרת, או אם יש לי חברותא שאני יכול לחלוק איתה את הרגעים, או נקרא לזה, השאלה אם זה נכון בעולם העסקי. זהו שלא. לא נכון בעולם העסקי. לא, אני לא חושב. תראה, בעולם הישיבות אתה יכול לראות את זה, חברותא, מיתותא, אחד מחדד את השני, אבל כאשר, והמטרה היא בעולם הישיבות היא לשכנע, לדבר, הדברים הם תיאורטיים, הם זה לא רק עולם הישיבות, זה עולם הדעות, עולם סבבה, אבל בעולם העסקים אתה בסוף רוצה להביא אליך הביתה, כן, לבורד שלך, לדירקטוריון שלך בבית, זה האישה והילדים, אתה רוצה להביא את המקסימום, וכשיש מישהו, אולי נדבר על זה עוד במהלך הפודקאסט, שנושא איתך לא בנטל, אלא ברווחים ופחות בנטל, פה מתחילות כבר המעיים להתהפך, והכאב והצער על זה שאתה עובד יותר וחברך עובד פחות, כל הדבר הזה עובד שעות נוספות, ובסוף אתה כבר מתחיל להסתכל בעין עקומה, אם השותפות הזאת הייתה ראויה, הייתה נכונה. אז מה שאתה אומר בעצם, אם אין לך צורך, אל תביא שותף. זה ברור, ברור. עכשיו הצורך זה בהשלמה. אתה צריך שאותו שותף ישלים אותך. כי אם אתה יודע לעשות את העבודה שהשותף יודע לעשות, לחילופין, אם אתה יודע להביא שכירים שעושים את העבודה שהשותף יודע לעשות, אז אני שואל אותך למה אתה צריך שותף. אתה לכאורה לא צריך. שוב, אתה רוצה להתחלק איתו בסיכון, אז קח מבנק. בנק אתה יודע הוא שותף מצוין, לוקח את הריבית שהוא מבקש ממך מראש, אתה יודע שזה זה המקסימום שבסופו של דבר הוא יקבל, אם תרצה למחזר ולהאריך ולקחת עוד, הכל סבבה. שותף לוקח ממך את כל, לא את כל, אבל מחצית מן הסיכויים. בוא נדבר באמת
על הדוגמה הפשוטה שאולי תנחה אותנו לאורך כל השיחה היום, של ה-50-50, של חלוקה 50-50, כמובן שאם יש הבדלים בפערי ההחזקה, בשותפות, בחברה, אז כמובן שזה בא לידי ביטוי, אבל once אתה לוקח שותף 50-50, הוא לוקח ממך 50% מהרווחים, ואם אתה יודע לייצר לבד, בין אם לבדך, בין אם באמצעות שכירים, ובין אם באמצעות הבנקים, אז לכאורה עדיף שלא תיקח שותף. אבל אני לא מכיר היום, יובל, כל חברה מצליחה, גדולה, שאנחנו מסתכלים עליה, לא, אולי יש בודדות, לא מכיר בכלל את האופציה הזאת, לא לצרף מישהו לתוך פעילות שאתה יצרת. סופו של יום, אם אתה רוצה לגדול, רוצה להתפתח, גם אם תרצה, לא כל היכולות נמצאות אצלך, וגם אם תעסיק שכירים, לא כל היכולות נמצאות אצל השכירים, ולא כל הידע, ולא כל הזה, אין, מי שרוצה להישאר כמו שהוא רוצה, כמו שזה טוב לו איכשהו, אז באמת הוא לא צריך כלום. אבל אנחנו, נקרא לזה כבעלי עסקים, או כמלווים, כאלה שמלווים בעלי עסקים, שרוצים לצמוח ולהתפתח ולהתרחב, אז אתה לא רוטשילד. דבר שני, גם הבנק באיזשהו שלב יגיד לך שאתה מוגבל, באשראי שהוא יכול לתת לך, גם אם תעשה את כל המניפולציות הכי זה של בנקים שונים, אז תהיה איזה מגבלה, תעסיק את השכירים שאתה רוצה, עדיין אתה תגיע לתקרה מסוימת, שלא תצליח לשבור אותה, בלי לצרף עוד מישהו, עוד משהו, עוד זה, אני לא רואה את זה קורה. יניב, אני מחייך כשאתה אומר את הדברים האלה, כי יש בהם המון המון אמת. והתשובה היא שבאמת אנחנו רוצים מישהו שיסייע בעדנו, עזר כנגדנו לא במובן של הנגד, אלא במובן של העזרה. וזה בהחלט מה שמוליד את השותפויות. עכשיו, שותפויות היו ויהיו, והם קיימים כמובן, וכל מה שאני קורא בעצם לקהל שמאזין לנו, ובכלל, זה לעשות את זה נכון. לעשות את זה נכון, כי once אתה לא עושה את זה נכון, זה אחרת, זה כואב. הבסיס. כן, ההתחלה צריכה להיות נכונה, ואני אחדש לך עוד חידוש, שאולי לא תמיד מדגישים אותו. גם המשך הדרך צריכה להיות נכונה, בסדר? אפשר לדבר איתך על דוגמאות שכשאני אעלה אותם פה ונתחיל ככה להציף אותם, על מקרים שמה שנקרא בדידי אב העובדה, מקרים אמיתיים, השערות נסמרות, מדברים של שטויות. בוא נדבר, אתה יודע, בדוגמאות שאני חוויתי, בסדר? להראות לך עד כמה אנשים יכולים ליפול בשותפות שהם היו הכי תמימים איתם. אספר לך סיפור, חברת אופנה, בלי שמות, אישה מוכשרת מאוד, ישראלית, תחום הטקסטיל עוד היה חזק באותה תקופה, בטח בענף שאותה חברה שהייתה למידות גדולות לנשים. החברה הזאת, בייצור של האישה, הגיעה לגבהים. לימים ביקשה האישה מבעלה, בוא תעזור לי. הבעל בא, עזב עסק מצליח משלו, ובא לעזור לאישה. וכשראו שהמחזורים גדלים והרווחים בהתאם, ושאפשר להכניס גם את חלק מבני המשפחה, ווואלה, הכל טוב, התחילו לחשוב על להתאגד כחברה. מה עשה הבעל, אני חייב להגיד בטיפשותו, לקח חברת מדף שהייתה שלו בלופ הקודם שלו, עם שותף זוטר. אבל שותף, הכניס את החברה הזאת, בעצם יצק את הפעילות המסחרית של העסק היצרני, האופנתי, הטקסטילי, לתוך החברה הקיימת, והמשיך לעבוד על בסיס החברה הקיימת, חשב שבכך הוא יחסוך פתיחת חברה, הקמת חברה, רואה חשבון, עורכי דין, בא עם כוונות טובות ועם רצון לחסוך, שוב, עסק בתחילת הדרך, למה להעמיס? למי זה לא קורה? למי זה לא קורה? הרצון לגדול עם כמה שפחות עלויות. לימים, הפלא ופלא, אותו שותף זוטר בחברה הקודמת, שאולי נגע באיזושהי, אתה יודע מה, אם מותר לי להגזים, בשליחות פה, בשליחות שם, לא היה בתוך ליבת העסק ולא הקים את העסק, ודאי לא נסע בסיכונים, בא אל החברה, אל בעל החברה, אל האישה ואל בעלה, ואומר לה, אני שותף, אומר להם, אני שותף. תביאו לי חלק מהרווחים. חד משמעית, והחברה שווה מיליונים. חוצפה. מיליונים רבים. טעות של טירונים. טעות של טירונים, לא לשים לב לפנים המשפטיים. ומה קרה? סכסוך ארוך שבסוף הוא קיבל משהו, כי לא הייתה ברירה. רק מעצם היותו רשום בחברה, למרות שהוא לא עשה כלום, הוא קיבל מפועלם שלו אלה שבאמת עבדו והיו בעלי החברה, וכל זה
מרצון של הבעל לחסוך כמה שקלים, לשלם לעורכי דין או רואה חשבון, שיסדרו את כל ה... זה שיא השטות. אתה מבין, אם היה הולך הבעל ומשלם כמה גרושים עבור אותה הקמת חברה, וחברה שעד הוק לפעילות הזאת, הכל היה בסדר. למה לבוא ולחסוך ולהכניס לך איזשהו פגע, הייתי אומר פגע רע, שבסופו של דבר יבוא וישתה את דמך, ממש ישתה את דמך, כי בסוף העסק יטלטל, אתה יכול לדמיין לך עד כמה העסק היצרני יטלטל מהמאבקים ומהאמוציות ומהקשיים ומהכאבים. בתקשורת זה מפורסם ויש סכסוכים, והשם שלך הולך פחות חזק. וכמובן הבנקים על אוטומט מיד עוצרים. את... מה יש לדבר? אני אומר, חבל, חברים, אתה בא להקים עסק, אתה צריך שותף, אני איתך. תעשה את זה נכון, אל תכאיב לעצמך. אל תכאיב לעצמך, אל תפגע בעצמך, כי בסופו של דבר, once עשית את זה לא נכון, בנית את זה לא נכון, נפלת. אספר לך עוד סיפור. 2 שותפים, הפעם עסק בתחום הברזל, היו צעירים לימים. הלכו, ביקשו לקבל ברכה הרבי מחב"ד, כי אחד השותפים מהחב"דניק, המליץ להם, ושוב, בלי יותר מדי פרטים מזהים, אני בכל זאת אמון על חיסיון ללקוחות, המליץ להם להקים את העסק במקום מסוים. עוד בימיו כשהיה חי, העסק סגסג והצליח, והיו להם פועלים, והרוויחו, חבל על הזמן, וקנו נדל"ן, ממש לאט לאט גדלו. במסגרת הסכם המייסדים שהם עשו, הנה, פה אני כבר מראה לך חברים שבאו ועשו הסכם מייסדים, היו קצת יותר אינטליגנטים, והקימו חברה. אד הוק, שוב, בלי משפחה והכל. אגב, הם הכניסו סעיף שאני קורא לו מנגנון אירועי חיים. אנחנו נדבר על זה, מקווה שנגיע עוד לתובנות של מה בעצם נכון לעשות. הם קבעו מנגנון שכאשר נתבגר, ככה הם אמרו, הם היו שותפים טובים, אגב, הכירו עוד מהגן. ממש, גן, כיתה א', כיתות יסוד, בית ספר יסודי, כל הדרך היו ביחד. בצבא היה פיצול קטן, אבל חזרו גם להיות מורים ביחד. הם התחילו כמורים, וכשראו שמשכורת כמורה, היא לא מספיקה, אתה יודע, להקים משפחה, אז החליטו להקים את העסק גם כן ביחד. ורשמו באותו מנגנון, באותו הסכם מייסדים, רשמו לעצמם סעיף, קודם כל בני משפחה לא ייכנסו. אם צריך להכניס, אם חלילה אחד ילך לעולמו, לבני המשפחה אין מקום, אותו שותף שירצה, שישאר בחיים, יוכל לפדות את חלקו של השותף האחר. עכשיו, למרבה האירוניה, שוב, שטות, הם גם קבעו את המחיר. מה יהיה מחיר העסק? דאז. בלי הצמדה, בלי כלום? כלום, בתמימות. הם לא האמינו שהעסק יצמח, ברוך השם שהוא צמח, וגדל, ונדלן, והנדלן כמובן, מי שחי ועוקב, עלה בשנים, בעיקר הנדלן, כן? כי העסק היצרני ייצר, והוא גדל, והיו מחזורים כמובן יותר טובים מאשר בעבר. ואז שותף אחר, לצערנו חלה, הלך לעולמו, אחד השותפים הלך לעולמו, ובא השותף השני אל ילדיו, אני אפילו רוצה לדייק, ערב פטירתו של אותו שותף שנפטר, הוא בא אל השותף, אומר לו, אתה מכיר את הסכם המייסדים? אני מבקש שההוראה הזאת לא תצא לפועל, והוא יתווכח, הוא אומר, מה פתאום? הסכם זה הסכם. אז זה טוען בכו, וזה טוען בכו. אדם על ערש דווי, מתווכח עם השותף שלו, כפי שאמרתי, גדלו מגיל גן ביחד. מצב לא נעים, כואב. ומה היה הפתרון? גם, בסוף מחלוקות, ועורכי דין, והוצאות. שוב, כאבים שאפשר היה למנוע אותם, ואני דיברתי איתך על למנוע בתחילת הדרך, וראינו פה דוגמה של מישהו שפתר בתחילת הדרך. אבל זה, אתה מדבר באמת על שותפים, זה המקרה יותר חמור, שאני מלווה לקוחות שותפים. בעלי משפחה, זה משפחה כבר בתוך העסק, זה יכול להיות שותפים שזה בעל ואישה, זה יכול להיות שותפים שזה שני אחים, בני דודים, או כל קטלוג אחר שאפשר להוציא. ששם הלהבות והאמוציות הרבה יותר גבוהות. וזה משהו משפחתי, ולפעמים גם זה עסק שירושה מהסבא, או ירושה מהזה, אין הסכם, לרוב אין הסכם מסודר. זה נופל בשלב שאם היה הסכם שאחד, אתה תיארת המקרה שיש הסכם ולהכניס סעיף שהוא באמת בעייתי, אין הסכם מסודר, והם לא עשו את זה בצורה נכונה, והם סומכים, הם רואים כמו שתיארתי, את העתיד ורוד. כרגע הכל מצליח, כרגע כולם נותנים את היד, ואם בכלל נכנסים, אותם שני השותפים באמת השכילו להכניס בני משפחה, אז הם מכניס את הילדים שלו,
ואת הילדים שלו. הוא אומר, רגע, הילדים שלך בכלל לא עובדים פה, הם מרוויחים סתם כסף, ואלה ילדים, ויש פה כבר אגו וקנאה ותאווה וכבוד, ומוצאים את האדם מן העולם. זה משהו שאפשר להימנע ממנו בכלל? וואו, אתה יודע, אתה מזכיר את הסיפור הזה, ואני אספר לך סיפור שליוויתי אותו ממש לאחרונה, ואני עוד יותר אחריף את הטעם המר, או את הגלולה המרה, שככה כל אחד יחוש בבשר שלו, לאן הדברים יכולים להגיע. כשאתה מדבר על משפחה, טיפלתי לאחרונה בשני בני דודים, שהקימו עסק משותף, ואחד מבני הדודים, אני עכשיו לוקח אותך לראשית הקשר ביניהם, קרא לבן דודו, קרא לחברו, ואמר לו בוא נקים עסק. ואותו בן דוד נכשל בעסק קודם, והיה עם תיקי הוצאה לפועל, ועם נפילות כלכליות, ואמר לו אותו בן דוד, פושט רגל, אמר לו, תשמע, אני אשמח להקים איתך, יש לנו גם, בחרו איזשהו ענף, לא חשוב, ואמר לו, אני אשמח להקים איתך, אבל תבין, אני עם תיקי הוצאה לפועל, אני לא יכול. אמר לו, הכל בסדר. אני אקים את העסק על שמי כעוסק מורשה, אתה תקבל 50% בעסק, אני לא אקפח אותך, אנחנו שותפים בעל פה, לסיכונים ולסיכויים. נוציא אותך מהחובות, ואז נקים חברה משותפת. הדברים כך היו. הבחור פושט הרגל השתקם, קיבל מה שנקרא הפטר, הכל היה בסדר, הקימו חברה, וגדלו. ולימים, שוב, מחלוקות. עכשיו, כפי שאמרת, בעסק הזה לא היה הסכם מייסדים. כלום. 50-50, וזה המנגנון שאולי חשוב שנחדד את העניין הזה פה בפודקאסט שלנו. כאשר שני שותפים נכנסים לעסק בצורה עיוורת לסיכונים שהם לוקחים על עצמם, כאשר הם לא פותרים שום בעיה, אז אני אומר, הקשר הזה ביניהם, סליחה על המילים הלא נעימות, שווה לנייר טואלט שאתה יודע מה אפשר לעשות איתו. הוא לא שווה כלום הקשר הזה, כי בסופו של יום, כאשר יגיע יום פקודה, ותהיה מחלוקת, והמחלוקת לא תהיה מינורית, היא לא תהיה שגרתית, היא לא תהיה משהו שהוא פתיר. הכל יתפוצץ, וזה יכאב. ואני קורא לשותפים כאלה, לשבת ולנסח מראש הסכם, ולחשוב עליו, לפני שאתה בא לעורך דין, ולפני שאתה לוקח וסוחר אנשי מקצוע, שב בינך לבין עצמך, כל שותף, ותשאל את עצמך, מה אני רוצה בעסק, איזה יתרונות יש לי, איזה כוחות יש לי להביא לעסק, מה השותף שלי יכול להביא, אנחנו חוברים ומייצרים איזשהו הסכם. הסכם שאומר מה כל אחד מביא, איך חלוקת האחריות, איך תחומי הסמכויות, זאת אומרת כל אחד, שוב, זה ליבת העסק, לקבל איזשהו, או לסכם על מדרג של קבלת החלטות. אתן לך דוגמה. אם אני טוב בשיווק, או במחירות, וחברי טוב בהנהלת החשבונות, ואחראי על הגבייה, סתם, לקחתי. אז כמה טוב שכל אחד אחראי בתחום גזרתו, וכל אחד בעצם מקבל החלטות, איפה ללחוץ על לקוחות בתחום של הכסף, ואיפה בשיווק, וכל אחד עושה את הדבר הזה בצד שלו. עסק הזה יכול להתנהל בצורה טובה. כי אף אחד לא חודר לטריטוריה של השני. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אנחנו בני אנוש, וכל אחד רוצה להיות אדון לעצמו. צריך לסכם, שוב, שכל אחד עושה את התחום שלו, כל אחד מתעסק בתחום שהגדרנו לו מראש, וכאשר יש נושאים שהם בליבת העסק, שהם קצת יותר משמעותיים, שהם באסטרטגיה של העסק, אז להתכנס ולחשוב ביחד ולסכם ולהכריע ביחד. לא לפצל ולא, עד כמה שאפשר, לא להתקוטט ולא לעשות אחד לשני, כלומר לשים רגל אחד לשני. מנגנונים כאלה, אנחנו נדבר על עוד כמה מנגנונים, יכולים לתת, נקרא לזה בלון חמצן לטווח ארוך ככל האפשר לעסק. תמיד להיות עם יד על האיזונים והבלמים, על הברקס ועל ה... אבל מה קרה לאותם שני בני דודים? אני אומר לך שלימים בסופו של דבר, שותף אחד הרגיש שהוא מנושל, מדוכא הייתי אומר, מדוכא לא במובן המנטלי נפשי, אלא מנוצל, לא עושה כלום. כלומר, אותו שותף דומיננטי חשב שמנצלים אותו, כי הוא עובד 14 ו-16 שעות ביממה, והשותף החלש יותר פחות עושה את עבודתו. אבל רגע, זה משהו שאומר לי אישית כאחד שמלווה לקוחות עסקיים מאוד מפריע.
ברור שכאשר התכנסנו, אותם החבר'ה התכנסו כשותפים, כל אחד מביא את היתרונות שלו לשולחן ולעסק, ויודע מה המקום שלו. אבל עסק הוא דבר דינמי. ואם העסק בכלל צומח ומרוויח, ואתה מפתח עוד אפיקים, אז יש מקרים שבהם יש שותף שהוא יותר חזק, כי פה המומחיות שלו הרבה יותר חזקה. אז מה, זה נובע מקנאה? זו קנאה או שבאמת השותף לא עושה כלום? אני מנסה להבין, או השותף באמת לא עושה כלום, זו קנאה? זה גם קנאה, זה יכול להיות בהחלט קנאה, בוא לא נטטט את זה מתחת לשטיח, זה בהחלט יכול להיות קנאה, וזה יכול להיות תחרות, וזה יכול להיות גם שנאה, קנאה, שנאה, תחרות, אלה דברים שמוציאים אדם מן העולם, זה בוודאי קיים בעסקים, בוא נדבר פתוח. זה אי אפשר למנוע את זה, אפילו בהסכם הכי טוב שתעשה, זה משהו שברגע שיש כבר קנאה, ויש אינטריגות לא טובות, מה יעזור עכשיו תיתן עכשיו עוד שנה קדימה, זה לא... יניב, אתה בפתיח שלך אמרת, ובצדק, יש יתרונות בשותפות. אני אומר, בוא ננצל את זה. בוא ניקח את זה למקום טוב. רק ננהל את זה, כמו שמנהלים כל דבר. ננהל את זה נכון. ניצור מנגנון לפתרון סכסוכים, לבירור המחלוקות. אלה דברים טובים, אני רוצה להגיד לך יותר מכך. מחלוקות זה דבר שמפרה את העסק. נכון. מי כמונו יודע? מחלוקת, דעה אחרת, גיוון של דעות, שמיעה של דעות אחרות. שיש שם שמיים, אבל אם זה בא במטרה להתנגח... אז יפה, אז צריך פה בעניין הזה לשבת. אם שני השותפים יכולים לעשות את זה ביחד, זה קסום בעיניי. לרוב זה לא יכול לקרות, וזה בסדר. אז צריך ללכת לבעל מקצוע, ואני לא מדבר על בעל מקצוע מתחום הגישור, מתחום הפסיכולוגיה, כדי לנטרל ולקלף את האמוציות. אני מדבר אפילו ברמה הבסיסית, בעל מקצוע בתחום החשבונאות, אם אתה רוצה להיכנס, סתם דוגמה, לענף מסוים, לעסק מסוים, לנתח שוק חדש, אתה רוצה לעשות תוכנית עסקית, בוא תיקח איזשהו כלכלן, או מישהו שיעשה לך ניתוח של השוק, ושל הכדאיות הכלכלית. אבל זה משהו חיצוני, אומר לך שותף, אומר לך, הבן דוד שלי, השותף שלי, האח שלי, זה אותו אחד שאני איתו כבר 20 שנה, היום לא עושה כלום. אני עובד כמו שאתה, אני עובד 14 שעות ביממה, עושה את כל הדברים בעסק, והוא רק נהנה מזה. אתה בא לשני, השותף שני אומר לך, תשמע, אני לא מבין מה מדבר. אני גם עובד כמו חמור. אשתי בכלל לא רואה אותי בכלל בבית. אני לא מבין מה הוא רוצה ממני. יש לו סתם איזשהו עין עליי. מה אתה עושה במצב כזה? יש לך איזשהו פתרון? עזוב כרגע את ההסכם. יש לך פתרון לדבר הזה? בוודאי, יש מגוון של פתרונות. אני אומר לא להיות נואש. גם כאשר, אתה יודע, להבדיל אלפי הבדלות, אני אשווה את הסיפור לגירושין. גם כאשר השנאה גוברת, והקנאה, והתחרות, והאמוציות כלפי השותף גוברות, אפשר עדיין להציל את העסק. נכון לבוא אל בעל מקצוע ולנסות ולשקם את העסק. עכשיו שוב, הדבר הכי קל זה לפרק. תכף אנחנו נראה שזה בכלל לא קל. זה בכלל לא קל, אבל הפירוק הוא סופני. סופני במובן, אני מקווה שלא העסק יתפרק, אלא במובן של השותפות. השותפות תתפצל, אפשר להגיע למנגנות. אתה יודע מה? תרשה לי רגע לפתוח סוגריים, יניב. עולם הנדל"ן, בואו ניקח אותו רגע בצד עולם העסקים. עולם הנדל"ן, בהיבט הזה הוא קסום בעיניי. עולם הנדל"ן, בחוק המקרקעין, קובע מנגנונים מאוד מאוד ברורים על פירוק שותפות. פירוק שיתוף במקרקעין מוסדר בחוק בצורה שלדעתי היא מושלמת. בשונה מפירוק חברות? בוודאי. בואו נדבר על זה. אני ארחיב על זה בכמה משפטים. עולם הנדל"ן, שוב, על פי חוק המקרקעין, מנחה את בית המשפט, לא הייתי אומר קובע, גם קובע, אבל מנחה את בית המשפט לפרק שותפות בכל מצב שהצדדים, אקרא לזה צהובים זה לזה. אני ואתה בעלים של מגרש, לא מסתדרים. אני ואתה לא נחזיק ביחד. כמו שאתה אומר, שנאה, קנאה, תחרות, לא מסתדרים. בית המשפט באוטומט מפרק את השותפות. שים לב, עכשיו השאלה באיזה דרך. יש דרך שהיא ברירת המחדל, על דרך של רישום בית משותף. בית משותף הוא פיצול של החלקה. כמו כל אחד מאיתנו, או לפחות רובנו, חיים בבניינים, ובכל בניין יש מספר דירות, זה בית משותף. אם אני ואתה יכולים להקים במגרש שאנחנו בשותפות, בדוגמה שנתתי, 2 בתים, 4 בתים, אז אנחנו לוקחים, והחלוקו חצי-חצי. אז שוב, ברירת המחדל בפירוק שיתוף במקרקעין, והחלוקו במובן של פיצול בעין, פירוק שותפות בעין, כלומר בפועל, כל אחד מקבל את חלקו. אם זה לא אפשרי, אם החלוקה אינה אפשרית, או אינה צודקת בנסיבות העניין, או טעמים אחרים ששמורים לשיקול דעתו של בית המשפט, אומר החוק,
מחירה. עכשיו, מחירה במחיר שוק לכל המרבה במחיר, ולאו דווקא במעגל המצומצם של השותפים. כלומר, להוציא את זה החוצה, מחירה על ידי כונס, מי לא מכיר את הסיפור? אבל יש זכות לשותף שני לקנות? אפשר לדאוג גם למנגנון כזה, ודאי בוודאי בדירות מגורים. שוב, הפסיקה פה רחבה, ואנחנו לא בעניין של נדל"ן. נתתי את הדוגמה של נדל"ן כדי להשוות לעולם העסקים. מה זה שונה? שאלה מדהימה. בעולם העסקים זה לא קיים. אין מנגנון כזה, ולמה? כי עסק, אתה לא יכול לעשות לו פירוק על דרך של חלוקה בבית משותף. אם זה אפשרי, כמובן, אחד יכול, דוגמה, עסק שמכיל שני ענפים, שני ענפי ייצור, בסדר? או שני ענפי שיווק, לא משנה. ואפשר לחלק, כל שותף הולך על ענף, זה בסדר. לרוב זה לא קורה. עסק הוא מהות אחת, הוא ישות אחת, קשה מאוד לפרק. ולכן צריך להכריע מי עושה. אבל אני עדיין הולך לקטע האופטימי, כי אמרתי לך, יניב, והבטחתי לך ולמאזינים, לתת לך מנגנונים איך לפרק את השותפות, סליחה, תיקון, אני עוד לא בצד של הפירוק שותפות. אני עדיין לא בדדלוק, במצב, וגם על זה יש פתרונות. שוב, ניסיון החיים, הניסיון המקצועי לימד אותנו שגם לזה יש פתרונות. אני אומר, עוד לפני שמגיעים לנקודת הדדלוק הזה, יש אפשרות לפתור, גישור, בוררות. אני מדבר איתך פה על מנגנונים יחסית מהירים וזולים, מנגנונים מהירים וזולים, של מישהו שנכנס ללב של העסק, לקישקס, ללב של אותם שותפים, ומנסה לשמוע מהם מה מציק לכל אחד, ואיך אפשר לסדר את הדברים. תמיד טוב לקחת בן אדם שלישי. שוב, אם השותפים יודעים לעשות את זה לבד, גם אם הם 50-50, ולכאורה במקרה כזה אין לאף אחד יכולת הכרעה, גם אז הם יכולים לעשות את זה לבד. ולא, לרוב זה לא מצליח, זה בסדר גמור. הולכים למגשר, לבורר, זה יכול להיות עורך הדין של החברה, זה יכול להיות רואה החשבון של החברה, זה יכול להיות בעל מקצוע שהוא כלכלן, שהוא חיצוני לחברה, אם הוא מכיר טוב, אם הוא לא מכיר. קראו לך מקרים שהגיעו על פי פחת כבר להיפרד ברור. הצליח, אבל מהטענה שהשותף שלי לא עושה כלום, מהטענה הרגשית, זה יותר טענה רגשית, השאלה פה התשובה היא, יניב, שאפשר גם פה להציל את החברה, להציל את השותפות. שוב, זה לא הדבר הקדוש בעיניי. אני לא חושב, ויסכימו אותי הצופים, אני לא חושב שהמטרה המקודשת היא לשמור על נישואין. אין המדובר, בעסקים אף אחד לא מעלה בדעתו שעיקר העסק נועד בשביל ליצור נישואין קתוליים, וזה ליבת העסק, זה מהות העסק, זה מטרת העסק. לא, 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 לא. כולנו חייבים להסכים שמהותו של העסק היא להשיא את מקסימום הצורה לבעלי המניות, לשותפים. אין בעיה, אבל הוא אומר לך הוא לא עושה כלום. מצוין. אין בעיה, מרב ההכנסות ומרב הרווחים זה אני ולא השותף שלי. מצוין. אם הגענו למנגנון, אם לא פתרנו את זה באמצעות גישור, בוררות ומה שאמרתי, או בעל מקצוע, בין אם זה עורך דין, רואה חשבון, שוב, כלכלן, אם הגענו למצב של דדלוק, גם אז אני אומר לך, דדלוק, לכאורה אתה אומר לי, ידידי היקר, אין פתרון, ואני אומר לך עדיין שיש פתרון. לא כהקדשה או המטרה היא איננה לקדש שוב את השותפות, אלא ליצור מנגנונים, לדעתי נפלאים, איך אתה מפרק את השותפות בלי ליצור פצצת עולם. בוא ניקח שותפות, שוב, 50-50, איננו מסתדרים, שנאה, קנאה, תחרות, כמו שאמרת. גם אז אפשר לפרק את העסק בצורה שלא תכאיב ולא תגרום לעסק ליפול, כי המון מקרים כואבים אתה יכול לפגוש בשוק של בעלי עסקים, שותפים, שנפלו כתוצאה מאותו ריב. דיברנו על בנקים, על לקוחות, על ספקים, כולם יברחו, כי ברגע שאין שירות ואין עבודה כמו שצריך, אף אחד לא יישאר, ייתנו לשותפים לריב והכל יתמוטט. המנגנון הכי מוכר וידוע הוא מנגנון הבמבי. לא הסתדרנו, אפשר ליצור מנגנון שבו ביי מי ביו. בדיוק, ביי מי ביו, השותף שמציע את המחיר הגבוה ביותר, ושוב, זה כמובן במדרגות. אני מציע מחיר, נגיד שיש לנו עסק משותף, שנינו שותפים בפלאפליה, בסדר? או באיזושהי פיצריה. חייבים להיפרד כי אנחנו לא מסתדרים. אני מציע לך מחיר עבור קניית העסק, אתה יכול להציע מחיר נגדי, הצעה נגדית. ואני כמובן יכול להעלות. בסופו של דבר, אותו שותף שמציע את המחיר הגבוה ביותר, קונה את רעהו, ופה אתה בעצם אומר לאותו שותף שיוצא, אני מניח את דעתך שהמחיר שקיבלת הוא מחיר טוב. אתה יוצא במחיר שכיסך, הכיס שלך, הדם, היזע, הדמעות,
שהשקעת בעסק, במוניטין שלו ובהתפתחות שלו, ושהגיע עד למצב הזה, כל זה לא הלך לטמיון. כי קיבלת מחיר שאפילו אתה לא היית מוכן לשלם אותו. פתרון פשוט הבמבי. זה מוכר, אבל זה לא טומן בחובו איזשהו משהו בעייתי? תמיד יש בעיות מיסוי, יש המון בעיות שאפשר לדבר עליהן, אבל שוב, הוא נותן, אני בא לרפא את אותו פגם שאתה בא והעמדת אותו בשיא, מה שנקרא, בשיא העוצמה שלו, של שני שותפים, סליחה, שפשוט לא מצליחים לחיות ביחד. ובאיזה מחיר אתה פודה את השותף שאתה רוצה להוציא אותו. זה יוצר מנגנון שהוא נשמע מאוד טהור. בסדר? אני רוצה להגיד לך שזה לא המנגנון היחיד. אני יכול לתת לך מנגנון שאני אוהב לקרוא לו רולטה רוסית. רולטה רוסית... זה נשמע פחות נחמד מאשר במבי. במבי זה היצור החמוד שהם מכירים. לא תמיד במבי יכול לעבוד. אנחנו אולי ננתח את זה מתי זה לא, אבל רולטה רוסית בעצם אומר, שנינו זורקים מחיר. אני רושם את המחיר, אנחנו מדברים על הפלאפליה שלנו, אני רושם מחיר על פתק, אתה רושם מחיר על פתק, מפסיקים, זאת אומרת, אנחנו מנטרלים פה את ההתמחרות שראינו במנגנון הבמבי. כמו מכרז. לא, זה שונה ממכרז. במבי יותר קרוב למכרז, כי במכרז אתה בעצם משפר ומשפר, והגבוה ביותר משלם לרעהו את המחיר הגבוה. ברולטה רוסית, זה רולטה, זה פשוט חותך. ושוב, אני רוצה רגע לחדד את המנגנון. אני מציע מחיר, רושם אותו על פתק, 100 שקלים. אתה מציע מחיר, ואתה רושם אותו גם על פתק, לצורך העניין, 105 שקלים. המחיר שכל אחד מאיתנו רשם, זה מחיר שבו הוא מוכן לקנות את חברו. ועכשיו, פותחים את הפתקים, ורואים מי הציע את המחיר הגבוה ביותר. מי שהציע את המחיר הגבוה ביותר, ללא השלב של ההתמחרות, הוא זה שקונה את חברו במחיר הגבוה שהוא הציע. וואו, סיכון. יש בזה סיכון, אבל זה מחייב אותך בשלב ההצעה לתת את המחיר המקסימלי שאתה מוכן לשלם. כשאתה יודע שאם חברך יוציא מחיר יותר גבוה, או שאתה ליבך שקט, כי קיבלת מחיר יותר ממה שאתה היית מוכן לשלם, וזה בסדר, אתה לא יכול לבקש הרי יותר ממה שאתה היית מוכן, בסדר? וליבך שקט כי אתה יודע שהחבר שלך מאמין שהשווי שלך גבוה יותר, שוב, ממה שאתה מוכן. זה מקרים שנתקלת בהם? ודאי. ומה, תן את התחושות שקורה אחרי זה, מה שזה, זה הפתעה, ביצת הפתעה הייתי קורא לזה. תראה, אני חייב להגיד לך, אתה יודע מה, בוא נדבר על הכאבים, אחרי שאני אתן לך עוד מנגנון, בסדר? אני אקרא למנגנון הזה ירייה מקסיקנית. הנה, רשמתי את זה פה כדי לא לשכוח. שני הצדדים מציעים מחיר. ירייה מקסיקנית. מקסיקנית, אני כן. רואה את היום בשלבים של היריות, של זה, בסדר. כן. אני רוצה רגע שנייה, אני רוצה לתקן. דיברנו על הרולטה הרוסית, נכון. ירייה מקסיקנית זה שאני מציע מחיר, ואני נותן לך אותו, ואני אומר לך, תחליט. זה המחיר. אתה רוצה לקנות במחיר הזה, או למכור לי במחיר הזה? מתי זה נכון? כאשר שותף אחד פחות מכיר את החברה, אני יכול פשוט לשאר לך דוגמאות, פחות מכיר את החברה, הוא היותר פסיבי, ולא רוצים ליצור, נקרא לזה, סכסוך ארוך טווח. שוב, להבדיל מהמנגנון, שוב, דיברנו על במבי, דיברנו על רולטה רוסית, שבהם בעצם אנחנו מייתרים את השלב של ההתמחרות, אלא כל אחד מציע מחיר. המנגנון השלישי הוא שאחד מציע מחיר, והצד השני קובע לעצמו האם הוא קונה או מוכר. הסיכון שלי, כמי שמציע את המחיר, זה אם אני אתן מחיר נמוך, אני עלול להיות המוכר במחיר, כאילו אני עלול להיות זה שמוכר את החברה, את ה-50%. זאת אומרת, אם הצד השני מחליט שהוא קונה... במחיר שאני הצעתי, אני נפרד מהחברה. הלך עליך. כן? ולכן, התמריץ שלי הוא לתת מחיר, אם אני רוצה את החברה, הוא לתת מחיר, שהצד השני, איך אומרים, לא יעמוד בפיתוי וירצה למכור לי את חלקו. שים לב, בשלושת המנגנונים האלה, ויש עוד כמה, יש המון היגיון. המערב הפרוע. כן, לכן אמרתי מקסיקני, רוסי וכו'. אבל בוא נלך קצת יותר, מה שנקרא, לפן המקצועי. אתה בעל מקצוע שאני מאוד מעריך בתחום הכלכלה, ואני אומר לך, יניב. רגע, אבל לפני זה, אני רוצה להבין, נתקלת במקרים שבו היה את הרולטה הרוסית, מה היו חוות הדעת? יושבים שני השותפים, אני רוצה לראות מה קורה בחדר לא הייתי קרוב, זה לא מסע ומתן אפילו, זה צלחת עם פתקים, ועולה הגורל הזה, מה קורה שם? יניב, פתחתי בדוגמאות האלו, כיוון שאתה ציינת, ובחוכמה רבה ובניסיון רב ובצדק, שבעולם העסקים
יש המון יצרים, המון ריגושים, המון אמוציות. אתה לא תמיד יכול לבוא אל השותף שלך ולהגיד לו מנגנון ה-DCF, הערכת שווי, מכפילים, שיטת המכפילים. דחיל רבק הוא אומר לך, תעזוב אותי, תן לי מחיר גבוה. וזה נמצא שם. תשמע, אני יכול לספר לך על שותפויות, ששותף פלוני קנה את אלמוני, אגב, אתה רואה את זה גם בבורסה, בהרבה הרבה יותר מפי ערכו. עכשיו, בבורסה לכאורה אני לא אמור לשלם יותר, כי וואלה, השוק פתוח. בעולם העסקים זה הרבה יותר גבוה. אני בא ואומר לעצמי, אני מוכן לקנות אותו ולשלם לו פרמיה על השווי האמיתי, רק שילך ממני. אלה דברים שאנחנו רואים, וזה מדהים. אז שוב, לכן פתחתי במנגנונים, נקרא לזה, האלימים, בסדר? במבי נשמע פחות אלים, המנגנונים האחרים אולי קצת יותר, אבל בוא נלך באמת לפנים המקצועיים. שוב, אמרתי לך, כבעל מקצוע אתה ודאי מכיר, שיטת התזרים, ה-DCF. רגע, בבקשה. אז מה בוחר בשלב ההסכם המייסדים? אז האם בהסכם עצמו הסעיפים שם מכילים את כל המנגנונים האפשריים, רק במבי, איך אתה מחליט בשלב של האופוריה, בשלב שהכל ורוד, איזה מנגנון הוא זה שיתפוס או מתאים לשותפים האלה? אז אני קודם כל רוצה להודות לך, יניב, כי אתה מחזיר אותי שוב למה שהבטחתי להגיד בהתחלה. שוב, הכל משתולל כאשר אתה מתעסק עם בעלי עסקים והאמוציות. יש אפשרות ליצור מנגנון מתוך אלה שהזכרתי ועוד אלה שעוד אציין בהסכם המייסדים. והוא יזכה לברכתם של שני השותפים בחתימת ההסכם. לכאורה אין בעיה, אני גם אומר לך, ואני אומר את זה כמובן בצניעות ולא בהתנשאות, שהצדדים בדרך כלל כעורך דין שמלווה עסקים ומקים אותם יחד עם אותם שותפים, הצדדים יסכימו כמעט לכל מנגנון שאתה תכתיב להם. למה אני אומר לך את זה בכזה ביטחון? כי כפי שאתה ציינת, אנחנו רואים לא מעט מקרים ששותפים נכנסים לעסק גם בלי ההסכם. הם רואים בהסכם הזה אתה יודע מה, להבדיל אלפי הבדלות, כמו שטר כתובה. שאתה מתחתן עם אישה ואתה כתוב משהו בארמית, אתה אפילו לא מבין מה כתוב שם. והם רואים בהסכם הזה כמשהו שלא יקרה, כי כולם באופוריה. אז כשאתה כבר עושה הסכם, והצלחת לשכנע את השותפים שכדאי לדבר על דה ועל ה, לפחות ברמת העיקרון, וכשאתה אומר להם, תשמעו, בואו נסכם גם על מנגנון היפרדות. תסגור שים משהו בהסכם, אנחנו נסתדר כבר, אנחנו מסתדרים פה כבר 20 שנה ביחד. או שלא, כאילו, אם בהתחלה אתה לא רואה אפילו את הקשיים, ויש קשיים. אז שוב, בדרך כלל בהסכמי המייסדים, יש את המנגנונים, נקרא להם המקצועיים, לפעמים זה לא מדבר אל הלקוחות, ומדברים על השיטה של הרולטה הרוסית, כמו שאמרתי, והעירייה המקסיקנית, או הבמבי, הכל בסדר. אני רוצה לומר לך, ופה אני רוצה רגע לקחת את הצופים שלנו, אתה יודע מה, אולי אל העולם, נקרא לזה, ההתפתחותי. ואני קורא לכל בעל עסקים, באמת, מעל הבמה המכובדת הזאת, לעקוב תמיד, לעקוב כמו שאתה מגדל ילד. עסק זה כמו ילד, גדל אותו לאט, תצעד לצידו. הוא הלך לגן, הוא עלה כיתה, אתה כבר משנה את ההתנהגות אליו. הוא עבר את היסודי, הוא עכשיו בחטיבה, ההתנהגות שונה, אתה מצטרף עליו כבר יותר בוגר, עולה מהחטיבה לתיכון, מהתיכון לצבא, אוניברסיטה וכיוצא בזה. אז אתה אומר שזה הסכם דינמי. תודה רבה. זה בדיוק הנקודה. אני אומר, קח את העסק, אבל גם את השותפות עם השותף שלך, כעסק, כיצירה שמחייבת כל הזמן התייחסות ושכלול ועידון של מערכות היחסים. הרי הכל בסופו של דבר זה מערכות יחסים. ותעדן את זה ותשפר את זה. ואני אומר, זה לא בושה כל הזמן להציף את מערכות היחסים. אנחנו עושים את זה בחיים המשפחתיים, הזוגיים שלנו, כל הזמן מחויבים, בני הזוג, לדבר אחד עם השני, להתאים את עצמו אחד לשני, אותו דבר בעולם העסקי. לשבת ולחשוב, רגע, השותף שלי כבר, הזדקן, הוא פחות פעיל, לשבת ולדבר, להציף את הדברים. להשתדל כמה שפחות לשמור בבטן, כי הרי כשאתה שומר בבטן, וכשאתה רואה את השותף שהוא הולך ונכבה, מטעמיו שלו, כי יש לו בעיות בבית, כי יש לו איזושהי משכנתה שהוא לקח כי הוא רוצה לשפץ, אלה דברים שקורים, ופתאום ראשו לא בעסק, או כי לא יודע מה, אשתו פתאום חלתה, או הילדים, אלה דברים שקורים. לשבת ולפתוח את זה, לעשות את זה בעדינות, לעשות את זה שוב, אני מאוד ממליץ עם איש מקצוע שמנוסה בתחום הזה, ולדבר ולהפוך את ההסכם מייסדים המקורי לדינמי, להתפתחותי. ולדבר
על מה יקרה אם. ולתת גם לשותף הקטן, אני רוצה רגע לפתוח פה אולי עוד זווית. לפעמים השותף הקטן לא מבחינת האחוזים שלו, דיברנו, הלכנו 50-50 בתחילת הדרך. כשאני אומר קטן, כוונתי פעיל. פחות פעיל. כשאני סוחב על גבי את אותו אחד, אני בעצם מכביד מאוד גם על נקרא לזה מבחינה מנטלית, עליי מבחינה מנטלית, רגשית. שאני עושה והוא לא עושה. ברור. וזה מאוד מכביד על העסק גם בתחום קבלת ההחלטות. כי אם לדוגמה, מעל סכום מסוים הוא צריך לחתום לי בצ'ק, והוא לא נמצא, ותחכה לו, זה מטריף את הראש, מטריף את המוח, אי אפשר לעבוד ככה. או שותף שאומר לך, רגע, אני לפני שאני מאשר, לא יודע מה, קנייה כזאת, תביא לי, תעשה לי, נוצר מצב שאתה צריך כאילו כל הזמן לרצות אותו גם. לעבוד אצלו. כאילו, אדוני, אתה פעיל, אתה לא פעיל, עכשיו אני צריך לעבוד אצלך, לשכנע אותך למה עשיתי מהלך כזה או אחר, זה פשוט מטריף את הדעת. ואני אומר, אלה הנקודות שבהן צריך לשבת ולהתכנס ולדבר על הדברים הללו. ואני אומר, אם השותפים לא יכולים לעשות את זה, לא להתבייש, להוציא כסף מהכיס, לזכור בעל מקצוע ולדבר על הדברים ולפתור אותם. ולומר לשותף, לא בתור אקט ענישתי, לא בתור מעשה, נקרא לזה, כוחני, אלא מתוך מטרה שגם השותף, אני חושב, אמור להיות שותף לה, שהעסק הוא פרי יצירה משותפת, כמו ילד אצל בני זוג, שמהותו היא להסיר רווחים לבעלי המניות. אתה לא יכול, בוא נדבר מה קורה. לא עכשיו, עוד זמן. אני נותן לך תמריץ. אתה יודע למה זה דומה? גם לעובד שאתה עושה לו שיחת שימוע. לא בהכרח שיחת השימוע אמורה להוביל לפתרון. לא בהכרח שיחת השימוע אמורה להוביל לפיטורין, אלא לפתרון. לפעמים אתה רואה שהעובד, לא יודע מה, לא מפוקס, לא עושה את עבודתו, יכול להיות ששינוע שלו למחלקה אחרת, או שיחת מוטיבציה, או לא יודע מה, you name it, הגדלה של השעות, הפחתה של השעות, יכולה לסייע. בוודאי ובוודאי, בבחינת קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, כאשר מדובר בשותף שלך, שב איתו, דבר איתו, תיצור דינמיקה לאותו הסכם מייסדים, ודבר איתו, תשמע אדוני, התחום שאתה אחראי עליו, או הפעילות שלך לא משביעת רצון, יש לך ביקורת עליי, אני רוצה לשמוע אותה, לדבר על הדברים. הדברים האלה יכולים מאוד לסייע, ואם הם לא מסייעים, אז אפשר גם ליצור שדרוג או שינוי של אותו סעיף ארכאי שעליו דיברת והזכרת, שהוא נכתב בהסכם המייסדים, בין אם היפרדות על דרך אחת משלושת נקרא לזה, השיטות הרדיקליות האלה, הלוחמתיות, או, ותרשה לי רגע פה, באמת עוד כמה מנגנונים שחשוב שיהיו פה לעיני הצופים, שיטה של הערכת שווי מקצועית, של כלכלן שיבוא ויבדוק את התזרים, מה התזרים הצפוי, על בסיסה ליצור את המקדם היוון, או כל רעיון שבשכל יעבור, כדי לקבוע את הערכת השווי של החברה. יש את השיטות של מכפילי רווח, או מכפילי מחזורים, כל דבר שהופך, ושוב, תלוי עסק, שהופך את הערכת השווי למשהו שאפשר להסכים עליו, הוא מבורך בעיניי. עכשיו, כמובן, כאשר יש מנגנון, וזה פה הקושי, למה דיברתי איתך ופתחתי בזה, דווקא באותם מנגנונים שהם רדיקליים, כמו שכיניתי אותם, כי בדרך כלל המחיר של הערכות השווי, אם זה יוצא מתחת ידיו של איש מקצוע, של מקצוען, נגיד כמו מחירון לוי יצחק, אז לכאורה אני כשותף, אמור לדעת שזה בסדר. הנה, איש מקצוע נתן לי גושפנקה שזה המחיר. זה המחיר של העסק. למה שהוא יקנה ולא אני קונה במחיר הזה? שוב, זה לא פותר את אותה בעיה של איך אנחנו נפרדים בשלום. נכון. אז לכן נוצרו המנגנונים הרדיקליים שתיארתי בפניי, בין אם זה עירייה מקסיקנית, או רולטה רוסית, או הבמבי, או כל מנגנון אחר. ואפשר גם לשלב, גם הערכת שווי פלוס מנגנון. זאת אומרת, ברגע שאני יודע את הערכת שווי, יש לי איזושהי קריאת כיוון. ומעבר לזה, כמה פרמיה אני מוכן לשלם על הערכת שווי. תודה יניב, מה שאתה אומר זה בעצם מה שאמרנו בהתחלה. מנגנוני הדדלוק, אותם אלה שדיברנו, הרולטה הרוסית והעירייה המקסיקנית והבמבי, אלה מנגנונים שכשהגענו למבוי סתום, בהליך הגישור והבוררות והמומחה הפנימי או החיצוני שיכול לסייע לנו בלפתור את הבעיות שיש בעסק. אלה מנגנונים שנכנסים בעצם לפעולה, אני תמיד, וזה אני גם ממליץ פה לכולם, אני קובע את זה בהסכמי המייסדים שאני עושה, אלה מנגנונים שנכנסים לפעולה כעבור פרק זמן שלא הצלחנו להתגשר.
אפשר להאריך את זה ב-30 יום, זה קצת קצר, ב-60 יום או ב-90 יום. אנחנו בעצם באים, נפגשים יחד, נגיד שאני חשקה נפשי ללכת לים, להפסיק לעבוד, ואתה כשותף שלי בפלאפיליה שפתחנו, אומר לי, בונה, דחיל רבק, מה קורה איתך? צריך לעשות כדורי פלאפל. אתה היית אחראי כל השנים על כדורי הפלאפל, עשית טוב, עשית פחות טוב, אבל מה קורה? אנחנו היום צריכים לייצר, ואתה לא מייצר לי, אתה הולך לחוף הים. תקופה, בוא נשב, נדבר, אני, איך אומרים, אבלה איתך בלשבת ולדבר, מה מפריע לי, עניינים מנטליים, רגשיים, אולי יש איזושהי בעיה. אומר השותף, עזוב אותי, לא רוצה. סבבה. סיימתי, מה קורה? אם הגענו... יכול להיות השותף, אתה גורם לי עכשיו נזק לעסק, אז אם אנחנו מדברים עכשיו על הערכת שווי שהעסק שלי היום שווה 10 מיליון שקל, ברגע שאתה עוזב אותי כרגע, מנתק קשר, השווי יכול ליפול תוך כמה חודשים, לחצי ממה שהוא שווה היום. אתה צודק. ואז מה? אם השותף בא ואומר לך, אני לא משקיע, זה כמובן נוצר הכל. אין מה לדבר, אין מה להתגשר, אין מה לצאת לבוררות, אז באמת הולכים למנגנונים הרדיקליים שאותם הזכרתי. אבל נקודת המוצא שלי, שהסיטואציה שאתה מעלה פה בפניי, היא מאוד רדיקלית, או הייתי קורא לה, היא מאוד יוצאת דופן. היא לא כל כך קיימת. למה היא לא כל כך קיימת? כי החזקה היא ששותף קיים לא רוצה לחבל בבן המשותף. אנחנו לא במשל שלמה שבו אחת אנשים באה ואומרת, כן, תחלוק את הילד, כמו ששלמה הציע לשתי אנשים. לא, אנחנו לא רוצים לחלוק את הילד במובן של להרוג אותו. גם השותף שיוצא רוצה לקבל את המקסימום עבור העסק. הוא רוצה הרי בוא, אני עוזב, אני רוצה לקבל משהו. אם אני ארוג את הילד, אני לא אקבל כלום. נכון. אז אני רוצה שהילד ימשיך, ואם זה נגזר עליי, סליחה על הביטוי, להמשיך ולקנא בך, וסליחה, לסנוע אותך, כי אתה לקחת את העסק, לפחות שאני אצא בסטייט אוף מיינד שלי, עם הבנה שאתה שילמת לי את המחיר המקסימלי שהייתי יכול לסחוט ממך. הכל טוב ויפה, אבל ברגע שאתה מדבר פה על אינטריגות שהן רגשיות, ושל שנאה, ושל לא רוצה לראות את השותף הזה מול העיניים שלי בכלל, אני בכלל לא רוצה להיות פה בעסק הזה, היא לא רוצה להיות איתו, אני הולך מפה. מצוין. אומר השותף שלי, ברגע שהלכת, אתה יודע, זה כמו לבני הזוג, סבבה. אתה מהבית, אני גם רוצה זה. מעולה. מה מעולה? לא. אתה יכול לקבל סעד מבית משפט עכשיו, ברגע זה לקבל החלטה? קודם כל בוודאי, לא, מה זה, ההחלטה על הפירוק? לא, השותף הזה ברגע זה יצא מהעסק. יצא מעולה, אז זה קל יותר. אז בעצם קיצרנו את אותה תקופה שאני ממליץ, לשבת ולהתגשר, מ-90 ימים ליום אחד. אם הוא קיבל החלטה, אני יוצא, ואני אומר לך, אין בעיניי ספק, שגם השותף היוצא רוצה את המקסימום עבור העסק. גם, אני אמשיל עליי, בסדר, כדי להקל פה על כולם. אם אני רואה שאתה לקחת לי את העסק, אני רוצה לפחות, שוב, זה ה-state of mind של כל אדם בן אנוש, שתשלם לי את המחיר המקסימלי. כלומר, נגזר עליי, כן באשמתך, לא באשמתך, שנאה, קנאה, לא יודע מה. יכול להיות נסיבות חיצוניות של משפחה, לא יודע מה, שאני לא יכול עוד לעבוד, ואני רוצה לצאת, אני רוצה להוציא ממך, סליחה, אני מדבר בגסות, אני רוצה להוציא ממך את המקסימום. בסדר? אז אני בוודאי ארצה לשתף פעולה במנגנונים האלה שאותם דיברתי. ואני מדבר על אותם מנגנונים רדיקליים, כי דיברנו על כך. המנגנונים המקצועיים, מערכות שווי, מכפילים וכולי, יכולים ליצור עדיין תחרות. הכי קל לי, או הכי קל לך, אם אני יוצא ואני לא מוכן אפילו, מה שנקרא, להתמחר איתך, אז בבקשה, תכתוב צ'ק, לפי הערכת שווי, תן לי, וכמובן, הכל בבית משפט, כי כאשר אין שיתוף פעולה, אז כמובן בית משפט. אגב, בואו נדבר על זה גם. עוד מנגנון שאני מבקש לצקת אותו בהסכם המייסדים, זה מנגנון של בורר מוסכם. כמה זה חשוב, כמה זה טוב, כמה נעים, כמה זה יפה. כי once הגעת לבורר, אתה בעצם ניטרלת את כל המעמסה הכבדה מנשוא של הליך משפטי בבית משפט. לוחות הזמנים האיטיים, המנגנונים הפרוצדורליים, והייתי אומר גם המאוד נוקשים שיש בעולם המשפט. אצל בורר אפשר לפתוח הכל עכשיו, נגיד את זה ככה בחצי חיוך. בעסקים יש גם דברים, מי כמוך יודע יניב, בעסקים יש גם דברים לא הכי איי. אתה לא רוצה שהדברים יצופו בבית משפט. זה יכול להיות בכל היבט של עולם העסקים. זה פלוני שאולי שכח לרשום משהו, או שכח להקליד, או בלגן פה. כשאתה עושה את זה בחדר סגור, אצל בורר, הרבה יותר קל לדבר על הדברים. הרבה יותר קל להציף, וגם לפתור, וגם להתייחס אליהם. כי בבית משפט, דברים כאלה, ספק אם היית מעז להעלות אותם,
כי once העלית אותם, פגעת שוב בילד המשותף, שיגזור עליך גם כן, לא לקבל את מה שאתה רוצה לקבל, וזה המקסימום. אתה כלוא, אתה מחושק, ואתה לא רוצה להיות שם. אז עוד סעיף חשוב, אנחנו פה ככה עושים מה שנקרא ריכוז, ככה בנקודות של כל הדברים שטוב שיהיו בהסכמי המייסדים, ושאנשים יאמצו אותם. אז אמרנו על בוררות, דיברנו על מנגנוני היפרדות, לא לזנוח בכלל את ההתפתחות הדינמית שדיברנו עליה זה בהסכם באמת המייסדים. דיברנו. המקרים שאתה מתאר זה באמת מקרים שהם שקורים להרבה, ויש לא מעט מקרים שבהם נתקלתי הטענה היא לא על האי שיתוף הפעולה של השותף, יותר חמור. אומר השותף, אח שלי שהוא שותף שלי של 15 שנה, גונב ממני. גדול. גונב מה ממני, השאלה? מעלים ממני הכנסות, מה השאלה? לקח לקוחות, פתח חברה זה על שם, לא יודע מה, בנות המשותפת, או חבר שלו, ושם מעלים את ההכנסות. מה קורה במצב הזה? זה, תשמע, הדברים האלה קורים, הדברים האלה הרי הם יכולים להפיל אותך. אז מה הוא עושה? מה עושה השותף? עכשיו רגע, בוא תרשה לי רגע להקצין עוד יותר את הסיטואציה. תחשוב, אני חשוף עם אשראים וערבויות אישיות מול הבנקים, והוא לוקח לביתו, או סליחה על הביטוי, לפילגשו, ושום דבר לא רשום, וזה יכול הרי להפיל אותך. אז כמובן, נקיי הדעת שבירושלים לא היו יושבים לשולחן, אלא אם כן היהודים, מי יושב עמהם. אתה מדבר על מצב, הוא היה איתי בסדר 15 שנה, משהו אצלו בראש הסתובב. ואתה? שנתיים אחרות, ואומר לך שותף, ואפילו לא עליתי על זה, כי לרוב זה אותו אחד שמתעסק עם החשבונות בנק, ואני מתעסק עם המחירות, וטס לחול, וטס לפה לתערוכות, ומוכר עם האנשים העובדים, ואני מגלה בדיעבד, איפה כל הכסף שהיה בחשבונות הבנק, איפה כל מה שמכרנו? התשובה היא שאתה צודק לחלוטין, אנשים משתנים, אנשים שנכנסת איתם בתחילת העסק ושמחת על יושרם, יכול להיות שמראש לא היו הכי ישרים, יכול להיות שהשתנו עם השנים, יכול להיות שנסיבות החיים לצערי הרב גלגלו את יצרם לעלות על תבונתם. אז מה עושה אותו שותף בפרקטיקה? הוא בא אליך, אומר יובל, זה כרגע המצב, אני חושד בשותפי שהוא גונב, מה זה חושד? אני יודע בוודאות שהוא גונב ממני. העצה הכי טובה שלי, נו? תתעוררו על החיים שלכם יותר מוקדם. פשוט להתעורר על החיים, כי אם אתה תפסת את השותף גונב, איך להגיד, בשלבים מאוחרים, אז אתה בבעיה. אתה צריך לתפוס את זה בשלבים מוקדמים. לעולם, גם שדיברנו על היפרדות בתחומים. לשים מצלמות? לא, קודם כל מצלמות זה אפשרות, אבל זה לא פרקטי לשבת ולצפות במצלמות כל היום, כי אחרת אתה לא תעבוד. אולי בקרה חודשית, רבעונית, שנתית. הבקרה החודשית, היום בעולם הדיגיטלי, היא בוודאי יותר פשוטה, יש לך ניהול מלאי, יש לך רואה חשבון, שאתה יכול תמיד לעקוב, אתה יכול תמיד להשוות מחזורים בין תקופות. לא סביר שפתאום עסק ייפול, כשאתה רואה פעילות קיימת, שדומה לפעילות של רבעון קודם, או של שנה קודמת, ופתאום הרווחים נמוכים, או שפתאום המחזורים צנחו, ולמה? כי אולי מישהו לא רשם משהו, אלה דברים שצריכים להדליק נורות אצל כל שותף, אצל כל בעל עסק. אגב, זה נכון לא רק כלפי השותף, זה נכון גם כלפי העובדים, זה נכון גם כלפי לקוחות שלא משלמים, זה נכון לכל דבר. תשמע, חביבי, פתחת עסק, פתח את העיניים. אל תזדכה על החיים שלך ותגיד, לא, יש לי שותף, אני לא עושה כלום, זה רק לטובתי. לא, יש לך פה המון אחריות כלפי עצמך, כלפי העסק. ותשמע, אני אספר לך סיפורים רבים על שותפים שגנבו את חבריהם. זה פשוט מדהים. וזה לא פשוט. זה לא פשוט, כי בתוצאה הסופית הלכת על בית משפט. אתה יודע מה התוצאה הסופית בסופו של דבר? שקיבלת פסק דין על מה שהוא גנב. ואני יכול להראות לך שורות של מקרים, פסקי דין של מיליונים, שפלוני יחזיר לאלמוני. ומה אתה חושב קרה עם הפסק דין הזה? הוא כבר את הכסף הזה כבר דאג להעלים. בדיוק. אני מדבר איתך על מקרים כואבים, שאנשים בסופו של דבר לא קיבלו את פסק הדין, גם טרחו ושילמו לעורכי דין ולבתי המשפט. כשאתה מתעסק עם גנב, אלוהים יעזור. ולכן החשיבות, בדיוק שוב, כמו שאמרתי, ליצור הסכם דינמי, לא רק במובן הכתוב, אלא הסכם דינמי של פיקוח ובקרה, אתה עצמך, רואה החשבון של החברה, עובדים שאתה סומך עליהם, ליצור גם מנגנונים, אתה יודע, אנחנו רואים את זה גם במנגנונים הממשלתיים,
איזונים ובלמים, רשות מסוימת מפקחת על הרשות השנייה, הרשות השופטת מפקחת על המבצעת, המבצעת כפופה למחוקקת, תמיד ליצור איזונים ובלמים. כשדיברת על מצלמות, שוב, גם טכניקה של מצלמות, ורואה חשבון, וניהול מלאי, ותוכנות לעסק, כל דבר שיכול לסייע, אבל הכי חשוב, פקח את עיניך. פקח את עיניך, תהיה חכם, ותיקח לך גם אנשים שאתה מאמין בהם, שותפים בוודאי, אבל גם עובדים. העובדים לפעמים יכולים לעזור לך, בלראות דברים שאתה אולי לא ראית. בסדר? זאת אומרת, בין השותפים עצמם. כן, יכולים להאיר עיניים, לא מעט לא פעם ולא פעמיים, אתה יכול לשמוע מעובד שלך, שיש פה משהו ואתה יכול לשים אליו לב, וכדאי לשים לב לדברים הללו. לפעמים הרצפת הייצור יכולה ללמד אותך המון, ותבקר שם. ממש דקות לפני הסיום, מה קורה עם שותף שלישי או רביעי, או להכניס מקרים שבהם חברות ועסקים נכנסו כבר, יש שותפים מייסדים, והם רוצים להכניס מישהו, או אחד מהם רוצה להכניס מישהו נוסף לתוך הגדרה. האם יש איזשהו שוני בין מה שדיברנו עד עכשיו לפרספקטיבה הזאת? זאת אומרת, הם מגיעים כבר מעוגנים, הם היו כבר בהיסטוריה של העסק, אבל מגיע מישהו חדש. והפוך, אני אשאל את זה מהעיניים של השותף החדש. מגיע אליך מישהו, אומר, תשמע, הציעו לי הצעה להצטרף לעסק, יש כבר 2 או 3 שותפים כבר שהם מיום הקמת העסק, הם מבקשים ממני שכרגע 1,000,000 שקל תמורת 10% מהזה. איך הוא יכול להגן על עצמו? אתה לגעת בנקודה שהיא דורשת המון תשומת לב. אם אני מסתכל מהעיניים של המייסדים, שרוצים להכניס שותף חדש, אני קודם כל מזמין אותם לחשיבה, מה היתרונות שמביא אותו שותף שלישי, שאנחנו לא מסוגלים לעשות. ולפי זה לשבת ולבנות את המנגנונים שאפשר קודם כל לתמרץ אותו בהם, והייתי אומר, לפעמים אפשר לדבר על שותפות על תנאי, שותפות לתקופה מסוימת, כשאתה מגדר, לא פתאום עוד בן זוג בשלישייה, בסדר? לא להפוך את זה מיד למשהו שהוא כבר שווה לנו, אלא ליצור... לא למסד מיד? לא, למסד, אחרת הוא לא יבוא. אני כן אומר, למסד, אבל בשלביות. לא הבנתי. אני אסביר. למשל, אתה נותן לו פרויקט מסוים. אתה אומר לו, הנה, הפרויקט הזה שלך, אתה שותף בפרויקט. בוא נראה איך אתה עובר את הפרויקט הזה. אחרי זה עוד פרויקט ועוד פרויקט, ולאט לאט להצמיח אותו, ואחרי שאתה רואה באמת את הערך המוסף שלו, בסדר? להתחיל לדבר על שותפות. אני אומר תקופת ניסיון, ותרשה לי יניב, זה נכון גם לאותו אותו שותף שלישי. אל תיכנס טבולה ראסה לשותפות של 2, כשאתה, אתה יודע למה זה דומה? אתה יודע, פשוט עובר לי במחשבה, חייל נוסע בטרמפ עם 2 שלקחו אותו טרמפ, הם יכולים להיות גם מחבלים, סליחה, כן? אל תיכנס לשותפות שאתה לא מכיר, כי מישהו הזמין אותך ואמר לך, בוא, יש פה מקום לגדילה. אתה הולך לחתום על ערבויות לאותו עסק, אתה לא יודע מה השותפים האלה שווים, אתה לא יודע מה החובות. קודם כל, תיכנס בקובייה. אין בעיה גם מעבר למשכורת. בסוג של אחוזים באותו פרויקט. תגדירו מהו הפרויקט. תגדירו מה חלוקת רווחים. תראה שאתה מסתדר עם השותפים הללו. קודם כל ברמה האנושית. הוא אומר לך, תשמע, זה נחמד, טוב ויפה, והמצב שמגיע לך אותו אחד שרוצה להצטרף לחברה, חברה מאוד מצליחה, שאני ככה אני רואה, רוצה להיכנס אליה, אמרו לי, זה או כלום. זאת אומרת, אנחנו כרגע אין לנו משהו, זה כל הפעילות של החברה, אתה רוצה להיכנס כחלק מהפעילות, 10%, את 1,000,000 שקל, אתה נכנס, לא, אתה בחוץ. מה הוא ראה? הוא רואה וזה בסדר? אז אני עוד פעם... הוא רואה חברה מצליחה, הוא לא יודע כרגע מה זה, איך הוא יכול להגן על עצמם. ומה הוא רואה חברה? הוא רואה את זה בדוחות הכספיים? שם הוא רואה את זה? הוא קיבל דוחות כספיים, קיבל הכל נראה... אוקיי, ואת הפעילות הוא מכיר, הכל הוא יודע? מכיר. והחששות לגבי השותפים ומנגנוני קבלת ההחלטות? יש פה חששות, כסוימים שהוא אומר, תשמע, עם כל הכבוד לי, אני כרגע חיצוני, זה חבר'ה שגדלו ביחד, מהגן ביחד, הם מסתדרים יופי. אז מצוין, אז הם יכולים לעשות לי כיפה אדומה באיזשהו שלב. בדיוק, המונח כיפה אדומה הוא חזק פה. אז הבאנו את במבי, כיפה אדומה, יש פה את כל האגדות. וולט דיסני, כל האגדות בשותפים. אז אני הייתי אומר לך, שקודם כל הייתי מציע לעבוד שוב בשלביות, לא למהר. אבל once, ובוא, אני הולך עם הדמיון שלך יניב, once זה המצב, הייתי יוצר גם סעיף הימלטות. סעיף הימלטות.
אנחנו, זוכר, בתחילת הפודקאסט אמרנו שגם נדבר על מנגנוני אירועי חיים. מתי אתה בעצם דואג, איך אומרים, להימלט, כשנגיד השותף שלך נפטר, אתה לא רוצה להיות שותף של הילדים שלו, או של אשתו, האלמנה, זה יכול להיות קטסטרופה. אז אותו דבר פה בשותף השלישי. לשותף השלישי הזה, החדש, אני אומר, צור לך מנגנוני הימלטות, וצור לך גם שלביות, לפחות, בוא נחשוב, אל תחתום על אשראים מיד, בטח לא לכל פעילות החברה, כשמישהו מקבל את ההחלטות, זה אותם ה-80 או ה-90%, השותפים האחרים, ואתה 10%. כי אתה בעצם נתת צ'ק פתוח על כל מה שהם החליטו. זה יכול להיות, שוב, להפיל אותך. עכשיו, תשמע, אם החברה שקופה, ואם אתה מכיר אותה, וזה בדיוק מה שאני אומר, תכיר את החברה, ואם היא שקופה לך, הדוחות והפעילות, ושקופה גם מבחינת השותפות, השותפים, האנשים, הלב שלהם, הייתי אומר, היכולות שלהם, ואתה רוצה לעשות את זה, תניח את דעתך, כלומר, תגרום להנחת דעת, שאתה כמה שיותר, א', דיברתי עם סעיפי הימלטות, שאפשר גם עליהם לדון בעריכות, וגם עם כמה שפחות סיכונים שאתה לוקח. בסדר? עד שלאט לאט תבסס את מעמדך. כשתבסס את מעמדך, תרשה לי להיות פה קצת היצר הרע, כשתבסס את מעמדך בחברה, אולי גם תוכל לבקש יותר. גם זה סעיף שכדאי להידרש שלו. אני עכשיו מקבל X, אבל אולי אני אהיה טוב יותר, אתם מזדקנים, בואו נדבר מה קורה הלאה. גם פה הסכם דינמי חד שצומח משמעית, עם כן, הפעילות. כן. יש עוד הרבה מה לדבר, ויש עוד הרבה בהחלט. מקרים שלא לא הזכרנו כאן, ועוד מקרים שיקרו. אם אנחנו נסכם את השעה האחרונה, ההסכם הוא משהו חשוב, ויותר חשוב מזה באמת לבחור את האנשים שאתה איתם הולך להיות שותף, וגם שמדובר בבני משפחה ובקרובי משפחה, ובחברי ילדות זה לא מבטיח כלום. כל עוד יש עוד דברים, הסכמים שהם מעוגנים, והסכמים שהם טובים, וכמו שאמרת, הסכמים דינמיים, עם מנגנונים כאלה ואחרים שיכולים לעזור, אז זה מרבית הסיכויים שהשותפות תוכל לשרוד לאורך זמן. אני הייתי מסכם את זה במילה אחת, לקחת ייעוץ מקצועי. פשוט לאורך זמן לקחת ייעוץ מקצועי. ואני אגיד גם למה. כי אתה רואה את העסק שלך. אותו יועץ מקצועי, בין אם זה עורך דין או כל מי שמלווה את העסק, רואה גם עסקים אחרים, רואה את הבעיות גם אצל אחרים, ויכול לתת לך את הפתרון. משל למה הדבר דומה? לרופא, אתה הולך אליו לבית מרקחת עם איזשהו סימפטום גופני, והוא לא מתרגש. יכול להגיד לך זה שפעת, כי אני כבר מכיר את זה, כי למדתי בספרות הרפואית, או כי לפני 5 דקות היה פה חולה אחר, פציינט אחר שהיה לו משהו דומה, הכל בסדר, יש כבר פרוטוקול רפואי, איך אני גם יכול לרפא אותך? אותו דבר פה. לך עם יועץ מקצועי, עם עורך דין טוב, שמכיר את ליבת דיני החברות והשותפויות, ואתה יודע מה, גם את העולם העסקי, ואת היצרים האפלים, שקיימים בכל אחד מאיתנו, זה בסדר. כל אחד בסוף רוצה למקסם. לדעת את זה ולפתור את זה. יפה. יובל, תודה רבה. תודה יניב.